שלום לכולם, אני רוצה לדבר כמה דקות על הנרתיק החדש של Safarilink. זה נקרא Safarilink Schema. זה בא בתוך הקופסה הזאת, ארוז בקופסה, אין לזה יותר מדי ניירות אחרים, זה פשוט מגיע ככה, וזה בפנים, בתוך זה. מה יש לנו בנרתיק הזה? זה בעצם נרתיק סקלטון, שלד. הוא מתאים לא לכל סוגי האקדחים, עושים אותו, בינתיים מייצרים אותו רק לימניים, לא לשמאליים, והוא מתאים לגלוק 19, גלוק 43, 43X ו-45, עם או בלי אופטיקה, יש להם אופטיקת, זה למשל אופטיקת. אז אתה מציין, כשאתה בוחר את הנרתיק, אתה מציין עם או בלי אופטיקה. אופטיקה הכוונה red dot sight, כוונת השלכה. זה מתאים לסיג P365, M&P Shields, כל הסוגים, Springfield Hellcat וטאורוס G2C ו-G3C. כולם צד ימין, נאמניים, וכולם עם או בלי כוונת השלכה, יש את האופציה. עכשיו, הריטנשן של הנרתיק הזה זה ריטנשן שמחזיק את שמורת ההדק, רואים את הבליטות האלה פה ופה. זה נכנס לתוך שמורת ההדק ומחזיק את האקדח מאוד מאוד חזק. יש עוד ריטנשן פה, הדבר הזה נכנס לתוך הקנה ומחזיק, זה די חזק הדבר הזה, מחזיק את האקדח שלא יזוז בפנים. עכשיו, למה הם עשו את זה ככה פתוח? אני לא יודע מה... זה נראה יפה, זה אולי גימיקי, אבל זה נרתיק שעשוי מאוד טוב, מאוד מאוד יפה, הגימור שלו מושלם, יש פה את הכנף הזאת שמצמידה את האקדח לחגורה. זה גם כן דיזיין מאוד מיוחד לכנף הזאת, לא ראיתי כאלה כנפיים אף פעם בנרתיקים, ויש לי הרבה נרתיקים. אז בואו נראה, דבר חשוב מאוד, אפשר לשנות פה את הקאנט, את הזווית של הקאנט, הזווית של הנרתיק. מסובבים את הבורג הזה, אפשר לעלות את זה למעלה למטה, תלוי איך אתם רוצים, איזה רכב גבוה או נמוך. אני כמובן הגבעתי את זה עד הסוף, כלומר האקדח אצלי יושב מאוד נמוך, הכי נמוך שאפשר עם הנרתיק הזה. והם עשו פה את ה... כמו גלגל שיניים כזה, שאפשר לסובב. קודם כל זה לא יכול לזוז, כי זה תפוס עם השפיצים האלה של גלגל שיניים, אחד על השני. זאת אומרת, לא צריך לחזק את הבורג הזה כמו מטורף כדי שזה פשוט לא יזוז אף פעם. ושנית, אפשר לרופף את הבורג הזה ולסובב את זה, להרים את זה טיפה, לסובב את זה לשני הכיוונים, איך שבן אדם רוצה לשאת את האקדח שלו באיזה זווית, יכול לבחור. אני נושא אותו בלי זווית, זאת אומרת זווית אפס, ככה, ישר. בוא נראה איך זה נכנס. זה לגלוק 19. האקדח כמובן פרוק. אתם שומעים את הקליק הזה, זהו, זה בפנים. זה לא נופל מהאקדח, אין אפילו חופש בפנים. אתם רואים שהחלקים האלה של האקדח הם חשופים. פה יש את ההכנה ל... לכוונת RMR, לכוונת Red Dot. יש פה הגנה על זה שתפס למחסנית, אי אפשר לא ללחוץ על זה בשביל שתצא המחסנית. אבל גם פה יש חלקים של האקדח הם חשופים. הם קוראים לזה כוונת סקלטון, שזה בעצם, נרתיק סקלטון, שזה בעצם נרתיק שלדי. עכשיו, זה מאוד נוח, אני נסעתי את זה כבר כמה ימים עליי, זה נרתיק מאוד נוח, האבזם של הנרתיק האבזם של הנרתיק יושב מעולה, תופס את החגורה חזק, אין פה, יש ריטנשן מעולה, הוא לא זז, האקדח. למי שמזיע הרבה, אני לא יודע עד כמה הנרתיק הזה הוא טוב. יש חלקים של המתכת עצמם שנוגעים בגוף, ישירות בגוף. זה הנרתיק, הנרתיק הזה הוא מאוד זול יחסית, עולה 43 דולר פה בארצות הברית. ושוב פעם, זה Safarilink סכמה, Safarilink סכמה, או סכימה באנגלית. עוד פעם, זה נכנס בקליק, שימו לב. זהו, עכשיו יש ריטנשן, מחזיק את האקדח יפה, בשביל לשלוף, כל מה שצריך זה למשוך אותו החוצה, בצורה ישרה. זהו, אתם רואים שפה זה נכנס לתוך הקנה. עכשיו, אני לא יודע אם אני אוהב את הקנה, את ה... אם אני אוהב את ה...
עובדה שזה נכנס לקנה, כי אם אני שולף את זה וזה נשבר לי בתוך הקנה, אני לא יודע עד כמה זה יכול לקרות, אבל אני בגדול לא אוהב דברים שנכנסים לתוך הקנה. מצד שני, יש את האסכולה השנייה שאומרת, זה משאיר את הקנה סתום במרכאות, שלא יהיה חשוף לאבק של הבגדים וללינק של הבגדים וכל הדברים האלה. זהו, זה הנרתיק, מאוד אפורדיבל, הוא רק לאקדחים של קומפקט וסאב קומפקט, שכל היצרנים הגדולים, גלוק, סיג, ספרינגפילד, טאורוס, ו-MLP שילד. גם השילד וגם ה-M2.0 וגם השילד פלאס נתמך בנרתיק הזה, שכחתי לציין את זה בהתחלה. זהו, אם יש לכם איזה שאלות, אתם מוזמנים לשאול בקומנטס או לכתוב לי הודעה פרטית. אז זהו, סאבסקרייב ולייק.